בוקר טוב, אני עושה עכשיו ריבת אבטיח ואני רוצה להראות לכם איך זה נראה. אז הנה, לקחתי אבטיח ופרסתי אותו לפרוסות דקות דקות. כמו שאתם רואים, הורדתי את הקליפה הירוקה והשארתי רק את החלק הלבן וקצת מהאדום, זה לא נורא, והרתחתי עם מים. אז אחרי רתיחה קלה, סיננתי את המים. אני מוסיפה סוכר ומים. אני מוסיפה גם מחית וניל. אני קוטפת לימון מהעץ שלנו. ואני סוחטת אותו לתוך.